קומונת גילת השמינית מציגה שיר חשיפה קומונת. תקלטו פה את הקטע טוניסאים יש בשפע כי הגעתם לקומונת גילת, העיר בירה של הדרום, אני שמח כל היום. אירועי קהילה לא בשבת. כל ראשון אני מדרים מושב גילת it is my dream. במטבח יש עכברים סתם לא. אירוחי שכבק בטון, יאללה בואו לסלון, אני פותחת רק עם הקישון. אני לא מאמין זו קומונת גילת, קומונה של 4 תמים מושבת. מקלחות פה זה ההמלצה. יום ראשון ביום גרים, בשני במושבים, אני שפחה של מרחבים. שלישי אנחנו בסניפים, אווירה עם חניכים, פטיש ביתך גילת אחים. רביעים כל הרוטמניסטים, חמישי הולך למרחביסטים. יום השישי ויחולו השמיים והארץ. תחזרו לשיר. כבר ניסתה פעם לרוץ שחוריה והתחרות, להישאר פה מחפשים תירוץ. פרות מסריחות פה את כל המושב, החניכים בואי אני מאוהב. צצמי ופעמי תשב. להיות בגילת זה החלום הגדול, מבועים הם אחים שלי והמרדים הם אשכול. יוסי דואג לעשות מקום שבקש. לא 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 היה פה שיר מאז קומונה 6. אם אדם לא בשל כולם גובים פה ברעב. זוכרים ש... די חפרת על זה אינה אב. קומונה קטנה משפחתית כולנו ביחד סופרים אותה ביט. אז אם אתה בא לגילת אתה לא תתחרט או תשמעת עליי. קומונת גילת מסכמת שנה, קומונה 9 נכנסים לתמונה. ליוויים עם מעיין מלכה. אם להיות כנה, לחיות איתכם שנה היה ממש חייה אדם בהר חיה. ג'י שחורינקה, קיבלנו את שרי ונב במתנה. איזה לול הצגה. המשפחות המאמצות מאכילות אותי תמיד. ורוניקה ומאיה איזה צוות. וואי מפחיד. בין אופקים לבאר שבע, וולקאם ל-37. רק גילתים, גילתים, גילתים. קומונת גילת מסכמת שנה, קומונה 9 נכנסים לתמונה. מה יש לך אדם, מה עם אור? הנה על הפסטה חלב. יחנג' החיה שחורה ררררה. למישהו יש את השער של גילת? נב, יאללה שטפי כלים. שרי, מה עם המצעים? חנת הלב. קומונה אחת גילת. עוד פעם אני אשאל, יוסי אוסף אותך ב7:15? הבנתי. סבבה, אז אני אקום כזה 7:10. אוקיי, מעולה, אני שמחה שסגרנו את זה. בוא. אתה גם כמו נבון.